ועוד הם ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסית העכברים השואגים מירושלים, הם עשו לי את זה בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016, הם גם ביצעו חטיפה בשביל לעשות את הניתוח הזה, הם מענים אותי כל הזמן עם זמזומים בתוך המוח, והם לא מאפשרים לי לישון, כל הזמן שאני במצב של חוסר תפקוד וחוסר שינה. מהירים אותי אחרי שעה, אחרי שעתיים, בהמשך לכל הפרטים והנתונים שסיפרתי בסרטונים הקודמים, אין לי כוח עכשיו לחזור על כל הדברים, אז הם ממשיכים, עכשיו הם העירו אותי משינה אחרי שישנתי בין שעה וחצי לשעתיים, העירו אותי מהשינה עם זמזום עוצמתי בתוך המוח, כל הלילה הם לא אפשרו לי לישון עם זמזום עוצמתי, ועכשיו שהם העירו אותי משינה, אז אני יושב ליד השולחן, מעשן סיגרה ומדפדף בטלפון, בטיק טוק, מדפדף על סרטונים, סתם בשביל להעביר את הזמן, הוא לא יודע מה, כדי לחשוב בינתיים מה לעשות, אז הם עושים עליי ניסויים במוח, תוך כדי שאני עם שבב הסוסיטה, התת רמה שלהם, של המטומטמים האלה, סוסיטה, כיפת ברזל, 49 פספוסים, ופגיעה אחת מוטלת בספק, והם קוראים לזה כיפת ברזל, אותו דבר שבב הסוסיטה, הם כנראה מספרים אחד לשני שזה לא עושה כלום, הם עושים עם זה זמזומים עוצמתיים בתוך המוח במשך שבועות, חודשים ושנים. ככה שאני בקושי שומע את הסביבה, הפליצות בנפליצות האלה, כיפת ברזל, 49 פספוסים, פגיעה אחת שמוטלת בספק. מענים אותי אז כל הזמן, אז קמתי עכשיו, אני מתעסק בטלפון, סתם בשביל להעביר את הזמן, לא יודע לראות מה לעשות. הם מדפדפים בסרטונים בטיק טוק הזה, הם עושים עליי ניסויים במוח עם שבב הסוסיטה שלהם, הפליצות בנפליצות האלה, חילות המין האנושי, בהמשך לכל מה שסיפרתי, וכל המוח שלי מצלצל ומזמזם, עוד מיום ראשון, בשעה 10:30, עד עכשיו, יום שני, שעה 11, כבר יותר מ-24 שעות, שהם עושים לי כזה זמזום עוצמתי, לפני כן הם עשו לי במשך 3 שבועות, גם ביום וגם בלילה, באינטנסיביות, ואז הפסיקו בשישי שבת, הנמיכו את זה, לשם שינוי, בדרך כלל הם עושים הפסקה של 4 שעות, לא של שישי שבת. אז הם עכשיו, אז כמו שסיפרתי, אז עכשיו אני יושב על השולחן, מתעסק בטלפון, הם עושים עליי ניסויים במוח עם שבב הסוסיטה, התת רמה שלהם, המטומטמים האלה, והם עושים לי פה גירוי כל הזמן. עכשיו הם יודעים איפה אני נמצא, הם יודעים מה אני עושה, ובכל זאת הם מפעילים את זה במוח שלי 24 שעות, בקטע של ניסויים, לבצע ניסויים בכפייה, אותו דבר בלילה, בזמן שאני יושן, במשך 6.5 שנים הם עושים לי דברים פוגעניים במוח, בזמן שאני יושן, שזה עושה זמזום, עוצמתי, והזמזום הזה מאיר אותי משינה, הם מאירים אותי מהשינה עם הזמזום הזה, גם זה, 6.5 שנים הם עושים לי דברים במוח במשך השינה, זה ניסויים, הם מבצעים ניסויים בכפייה, אין בזה שום צורך חקירתי, שום דבר אחר, ימח שמם ושם זכרם, הם אוכלים מן האיבר בעודו חי, כתוב להם בצורה שלהם, לא תאכל מן האיבר בעודו בחיים, והם אוכלים מהאיבר בעודו בחיים, ברעבתנות ובזללנות, המפותמים, המדושני עונג האלה. אז זה מה שהם עושים, בשעה 11, כל המוח שלי מצלצל, ואני בקושי שומע את הסביבה, זה האיכות של השבב הסוסיטה של התינופות האלה, חילות המין האנושי, בהמשך לכל מה שסיפרתי.